רוצים גז! לא רוצים גזירות! רוצים גז! לא רוצים גזירות! מאגרי הגז שהתגלו בשנים האחרונות מול חופיה של ישראל עשויים להעניק לישראל עצמאות אנרגטית למשך שנים רבות. אך כרגיל, הפיתוי גדול מההיגיון. ישראל שוקלת בימים אלו לאפשר לתאגידי האנרגיה להאיץ את תהליך שאיבת הגז ולמכור חלק גדול ממנו לארצות אחרות. החלטה אשר עלולה לעלות ביוקר כמעט לכולנו ולעלות חיוך רק לבודדים מאיתנו. בשבת האחרונה יצאו פעילים למשט מחאה לשם מעלת המודעות לגזל הגז. המשט יצא מחופי הרצליה עד לחופי תל אביב ובחזרה. אם תתקבל החלטה לצד אחד או לצד שני, אנחנו יכולים להרוויח או להפסיד סכום של 600 מיליארד, שזה אומר 300 אלף שקל למשפחה בישראל, שזה סכומים עצומים, הרבה יותר מתקציב הביטחון, הרבה יותר מכל דבר שעושה הרבה יותר רעש מהעניין של ההחלטה על ייצוא הגז. אזרחי מדינת ישראל צריכים לדעת שהגז הזה בעצם יכול לחסוך להם שנתיים של תשלום מיסים, אני אגדיר את זה פשוט, שנתיים לא לשלם מיסים בכלל. בימים הקרובים תגיע הממשלה להחלטה האם לייצא את הגז. אולם לנו עוד קשה לדעת מה יעלה בגורל אוצרות הטבע שלנו, מאחר והדיון נעשה בדלתיים סגורות. מה שכן ידוע לנו הוא שהצעת ההחלטה מתבססת על המלצות ועדה ממשלתית בראשות מנכ״ל משרד האנרגיה שאול צמח, ועדה אשר המליצה לאפשר ייצוא של למעלה ממחצית עתודות הגז של ישראל. זה לא יכול להיות שזה יעשה בלי דיון ציבורי, בדלתיים סגורות, שהחומרים כאילו לא יהיו חשופים לציבור, דוח ועדת צמח שהיה צריך להיאבק בשביל לחשוף אותו, ואז גם כשהוא נחשף, צנזרו חלקים ממנו, דוח במשרד האוצר שהוסתר ומוסתר, שאומרים יש טיוטה, אין טיוטה, וכמובן שההחלטה תתקבל בוועדת שרים, שהיא הצבעה סגורה, שלא יודעים בכלל מה קורה שם ואין על זה מידע. ה-300 פעילים האלה שעובדים כבר חודשיים, חודש וחצי, חודשיים על המאבק, הם פעילים שהם לא פעילים היסטריים כמו שמכנה אותם לפיד באיזה פוסט שהוא העלה. אנחנו באים מידע, מהבנה, אנשים למדו וחקרו. אנחנו באנו לספר לציבור שאנשים יודעים מה קורה שם עכשיו, אנחנו נספר ונפיץ כל מידע שיש לנו. יש עיוותים בוועדת צמח, יש דוחות שהוסתרו, וזה יכול לעלות לנו ב-600 מיליארד שקל. לא נותנים את הגז לטייקונים! סכומי העתק שבאפשרותה של ישראל לחסוך, אם יוחלט להשאיר את הגז בתחומי המדינה, עשויים להציל נפגעים רבים של גירעון מתמשך. המחיה שלי שואפת לאפס, שכר מינימום לא מקיים אותי, אני לא שורדת בעצם. האדון יאיר החליט שוואו, יופי לנו, בואו נטיל עליהם עוד קצת מכות, בואו נקה בהם עוד קצת. אני שואלת מאיפה בדיוק? כל משאבי הטבע של המדינה הזאת יכולים להוות פתרון נהדר לכלל האוכלוסייה. אז למה לדפוק אותנו חזור ושנן? למה לא למצוא פתרונות יצירתיים? ונוסיף על זה יתרה מכך. מה פתאום שאנחנו ניתן לטייקונים לשלוט לנו בחיים? למה? יש פה הקלות מס בלתי רגילות, ובעצם כל הטענה שאם נייצא היום ייכנס כסף לקופת המדינה היא לא נכונה, כי אנחנו לא הולכים להרוויח כל כך הרבה מהעניין הזה, לא ממס ותמלוגים. במקום לשים עלינו יותר מע"מ, יותר מס הכנסה, יותר גזרות, אנחנו יכולים לבוא ולקחת את הכסף ממשאבי הטבע שהם שלנו. עכשיו זה הזמן להתעורר.